שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקרובים נפתור כמה תרגילים עם מטריצה מייצגת. אבל תחילה נזכר בתיאוריה שצריך. אז בואו נראה. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי ו-B בסיס של V. הנה דברים שראינו, שלבים לבניית מטריצה מייצגת. אז שלב ראשון מחשבים T על עברי הבסיס, בשלב השני מחשבים את הקורדינטות של התמונות לפי הבסיס B, בשלב השלישי בונים את המטריצה על ידי זה שכותבים את הקורדינטות כעמודות המטריצה. והנה עוד כמה משפטים שראינו. אם יש לנו את אופרטור הזהות ID מביא ל-V, אז לא משנה לפי איזה בסיס B אנחנו בונים את המטריצה המייצגת, תמיד נקבל את מטריצת היחידה. שימו לב, מאחר ויש לנו גם מטריצה וגם אופרטור, אני מסמנת את האופרטור ב-ID ואת המטריצה ב-I. כשזה לא כל כך רלוונטי, אנחנו פשוט מסמנים את הכל ב-I. דבר נוסף שראינו זה שאם S גם כן מביא ל-V אופרטור ליניארי, אז עבור בסיס B של V מקבלים ש-T פועל על S לפי B, זה T לפי B, כפול S לפי B. דבר נוסף שראינו זה שלכל V ב-V ולכל בסיס B של V מתקיים המטריצה המייצגת לפי B כפול הקורדינטות של V לפי B נותן את התמונה של T על V לפי B. כלומר, אם רוצים לדעת מה התמונה של V, ניקח את המטריצה המייצגת, נכפול בקורדינטות לפי הבסיס B ונקבל את הקורדינטות של התמונה לפי B. מהקורדינטות נוכל לשחזר אחרי זה את הוקטור עצמו. מיד נראה דוגמאות. ודבר אחרון שראינו זה ש-T הפיך אם ורק אם T לפי B, הפיכה, ובנוסף מתקיים שאם אני רוצה לדעת את המטריצה המייצגת של T-1 לפי הבסיס B, זה פשוט לקחת את המייצגת של T לפי הבסיס B ולחשב את ההופכית שלה. המייצגת של ההופכי זה ההופכית של המייצגת, בתנאי כמובן ש-T הפיכה. ושימו לב, T לפי B, לא משנה איזה B בחרנו, המטריצה המייצגת תצא הפיכה. זהו, זו התיאוריה, עכשיו נתחיל עם התרגילים. אז הנה התרגיל הראשון. יש לנו V מרחב וקטורי מעל שדה F, ויש לי B ששווה ל-V1 ו-2 בסיס של V. שימו לב, מיד אנחנו מבינים שהמימד של V הוא נכון, 2. יש לי בסיס עם שני וקטורים. נתון T מביא ל-V אופרטור ליניארי, המקיים. T של V1 זה V1 ועוד V2, T של V2 זה AV1 ועוד BV2. מה זה AB? A ו-B פרמטרים כלשהם בשדה F. מה אנחנו רוצים לעשות עם זה? סעיף ראשון, אנחנו רוצים לדעת, למצוא תנאי הכרחי ומספיק על AB, כך ש-T יהיה הפיך. אתה שואל מה זה הכרחי ומספיק? כן, לפעמים זה קצת מבלבל ואנחנו שוכחים. מה המשמעות של תנאי הכרחי ומספיק? תנאי הכרחי ומספיק פירושו אם ורק אם. במילים אחרות כתוב כאן, אנחנו רוצים ש-T יהיה הפיך, אם ורק אם איזשהו תנאי על A ו-B. ואת התנאי הזה אנחנו מחפשים. אז הנה הפתרון. דבר ראשון, נחשב מטריצה מייצגת. שימו לב, אנחנו לא יודעים מי זה V1 ומי זה V2 ומי זה V, אין לנו שום מושג. לכן בואו נעבור למטריצה מייצגת, לפחות יהיה לנו משהו עם מספרים. אז נבנה מטריצה מייצגת לפי הבסיס B, כי יש לנו אינפורמציה פה רק על הבסיס B. אז הנה, שלב ראשון מפעילים T על עברי הבסיס V1 ו-2. הנה, T של V1 שווה V1 ועוד V2, T של V2 שווה ל-AV1 ועוד BV2. בשלב השני צריך לכתוב את התמונות באמצעות הבסיס B, V1 ו-2. רגע, אבל זה כבר כתוב. TV1 כבר כתוב באמצעות V1 ו-2. TV2 כבר כתוב באמצעות V1 ו-2. לכן, כל שנותר לנו לעשות זה לשים את וקטורי הקורדינטות בתור עמודות. 1-1 לעמודה הראשונה, A ו-B לעמודה השנייה. זהו, הצלחנו למצוא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס B. אין לנו מושג מזה V1 ו-2, אבל מטריצה מייצגת כבר יש לנו. ושימו לב, סדר המטריצה 2 על 2. למה? כי המימד של V הוא 2. טוב, עכשיו מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים ש-T יהיה הפיך, אבל ראינו ש-T הפיך אם ורק אם איזושהי מטריצה מייצגת שלו היא הפיכה. כלומר, אני רוצה לדרוש שהמטריצה הזאת תהיה הפיכה. מה זה אומר להיות הפיכה? פשוט נדרוש שהדטרמיננטה שלה יהיה שונה מ-0. אז מה הדטרמיננטה של המטריצה שלנו? נכון,
b פחות a, 1 כפול b פחות a כפול 1 זה b מינוס a, שונה מ-0 אומר b שונה מ-a. זאת אומרת, הנה תנאי הכרחי ומספיק לכך שt הפיך. t הפיך אם ורק אם b שונה מ-a. שוב, אותם נתונים, הנה סעיף ב'. בסעיף הזה אנחנו בוחרים את a להיות 1, את b להיות 2, ואנחנו רוצים לחשב את t מינוס 1. אז הנה הפתרון. במקרה הזה, t לפי b יהיה 1, 1, 1, 2, זוכרים, פה כתוב 1, פה כתוב 2, לכן העמודה תהיה 1, 2. ולפי המשפט אנחנו מקבלים ש-t מינוס 1 לפי b שווה לוקחים את המטריצה המייצגת של t לפי b שכבר חישבנו, הנה היא, ומחשבים את ההופכית שלה. מה ההופכית שלה? זוכרים את הטריק, איך מחשבים הופכית למטריצה 2 על 2? 1 חלקי הדטרמיננטה, מה הדטרמיננטה פה? 2 פחות 1 זה 1. 1 חלקי 1 לא צריך. ועכשיו מה עושים? זוכרים? הופכים את סדר אברי האלכסון ושמים מינוסים מחוץ לאלכסון. זהו, סיימנו? מה אתם חושבים? סיימנו? הנה, מצאנו. המטריצה מייצגת את t מינוס 1 לפי b, היא 2 מינוס 1 מינוס 1, 1. זהו, פתרנו את השאלה. מה אתם חושבים? אני מקווה שגם אתם שמים לב. שימו לב, ההנחיה הייתה למצוא את האופרטור t מינוס 1. אנחנו מחפשים את הנוסחה של t מינוס 1, לא את המטריצה המייצגת. המטריצה המייצגת תעזור לנו למצוא את האופרטור. צריך להבחין. לכל אופרטור יש מטריצה, כל מטריצה מתאימה לאופרטור, אבל נשאלת השאלה, מה ביקשו? אם ביקשו את האופרטור, חייבים להביא נוסחה כללית לכל v במרחב. אז אנחנו צריכים להמשיך לעבוד עוד טיפונת. טוב, אם כך, מה אנחנו נעשה? אנחנו יודעים איך מתנהגת המטריצה הזאת. אנחנו יודעים לקרוא ממנה את התמונות לעברי בסיס. הנה, מה יהיה t מינוס 1 של v1? הרי איך בונים את t מינוס 1 של v1? מפעילים t מינוס 1 על v1, מקבלים תשובה, את התשובה כותבים באמצעות v1 v2, וזאת תהיה העמודה הראשונה. אבל העמודה הראשונה שלנו היא 2 מינוס 1, ולכן t מינוס 1 של v1 זה פעמיים v1 מינוס v2. ומה יהיה t של v2? זה אנחנו קוראים מהעמודה השנייה. מינוס 1, 1 פירושו ש-t מינוס 1 של v2 שווה מינוס v1 ועוד v2. זהו, יש לנו תמונות על עברי בסיס. עכשיו נוכל לבנות את הנוסחה של t מינוס 1. ניקח וקטור כללי במרחב, כל וקטור במרחב הוא צירוף ליניארי של עברי הבסיס, כלומר כל וקטור ב-v הוא מהצורה אלפא v1 ועוד בטא v2, ועכשיו נפעיל t על הצירוף הליניארי. t מינוס 1 של אלפא v1 ועוד בטא v2 שווה. מה אנחנו עושים? t מינוס 1 ליניארי, לכן זה יהיה שווה לאלפא פעמים t מינוס 1 של v1 שנתון לי, ועוד בטא t מינוס 1 של v2 שגם הוא נתון לי. נציב את הכל פנימה, נקבל אלפא פעמים 2v1 מינוס v2, ועוד בטא פעמים מינוס v1 ועוד v2. זהו, עכשיו נסדר יפה. מה זה לסדר יפה? לבדוק מהו המקדם של v1 ומהו המקדם של v2. כלומר, במקום שאלפא ובטא היו מחוץ לסוגריים, בואו נוציא את v1 v2. ומה נקבל? שבשורה התחתונה, t מינוס 1 של אלפא v1 ועוד בטא v2 שווה 2 אלפא מינוס בטא פעמים v1 ועוד מינוס אלפא ועוד בטא פעמים v2. זהו, מצאנו נוסחה כללית לוקטור כלשהו ב-v, שאם נפעיל עליו t מינוס 1 נוכל לדעת מה אנחנו מקבלים. עכשיו סיימנו לפתור את השאלה. בואו נעבור לתרגיל 2. בתרגיל הזה v שווה ל-Rnn, המטריצות הממשיות מסדר n על n, ויש לנו m, מטריצה כלשהי ב-Rnn. איזושהי מטריצה ספציפית נתונה. נגדיר העתקה, t מביא ל-v, אופרטור ליניארי, אנחנו מהמרחב לעצמו, אופרטור ליניארי על ידי t של a שווה ל-m כפול a. כלומר, מה זה t של מטריצה מסוימת? לכפול אותה ב-m שנתונה לנו מצד שמאל. טוב, עכשיו בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. העתקות כאלה כבר ראינו, אפילו ראינו שהן ליניאריות. בואו נראה. סעיף ראשון,
הוכיחו ש-T הפיך, אם ורק אם M הפיכה. כלומר, האופרטור הזה, T של A שווה ל-MA הוא אופרטור הפיך, אם ורק אם המטריצה M היא מטריצה הפיכה. אז הנה הפתרון, יש לנו פה אם ורק אם, זוכרים? תנאי הכרחי ומספיק. אז יש לנו פה אם ורק אם, לכן יש לנו שני כיוונים. בכיוון הראשון, נתון ש-T הפיך, אנחנו רוצים להוכיח ש-M הפיכה. טוב, אז נניח בשלילה ש-M לא הפיכה. מה זה אומר? שאיזושהי מטריצה ריבועית ממשית היא לא הפיכה. אחד השקולים למטריצה לא הפיכה אומר שלמערכת M כפול X שווה 0 יש פתרון לא טריוויאלי. מה זה אומר יש פתרון לא טריוויאלי? נכון, קיים V שונה מ-0 ב-Rn, הכל פה ממשי, שמקיים M כפול V שווה 0. יש לנו פתרון לא טריוויאלי למערכת. עכשיו תראו מה נעשה עם הפתרון הזה. אנחנו נבנה מטריצה A, שהעמודה הראשונה שלה היא V, העמודה הזאת, ושאר העמודות שלה יהיו עמודות אפסים. למה אנחנו בונים מטריצה A? נו, כי אנחנו רוצים להפעיל עליה T, ו-T יודע לעבוד רק על מטריצות ריבועיות. בנינו מטריצה ריבועית A, העמודה הראשונה זה V, שאר העמודות, עמודות אפסים. עכשיו בואו נחשב מה זה T של A. אז קודם כל A שונה מ-0, כי העמודה הראשונה שונה מ-0. ועכשיו, מה זה T של A? T של A לפי ההגדרה MA, M כפול A. זוכרים איך כופלים מטריצות? M כפול העמודה הראשונה, זאת העמודה הראשונה של התוצאה, MV. M כפול העמודה השנייה של A, זו העמודה השנייה של התוצאה, M כפול עמודת אפסים. זוכרים? ב-A העמודה הראשונה היא V, שאר העמודות הן 0. וכן הלאה, M כפול 0, העמודה האחרונה של A. שימו לב, האפסים שכתובים פה הן עמודות אפסים של ב-Rn. איפה כתוב לנו Rn? הנה, ב-Rn. טוב, רגע. מה זה MV? MV זה 0. מה זה M כפול 0? גם 0. מה זה M כפול 0? גם 0. יש לנו פה T של A, שזה MA, קיבלנו מטריצת אפסים, כלומר הכל בסוף שווה ל-0. מה זה אומר? T של A שווה ל-0, מה זה אומר? נכון, ש-A שייכת לקר T. A היא מטריצה בגרעין של T, ולכן קר T שונה מ-0. מצאנו איבר שונה מ-0 בגרעין. זוכרים מה זה אומר שקר T שונה מ-0? זה בדיוק אומר ש-T לא חד-חד ערכי. T לא חד-חד ערכי, אז T לא הפיך. אבל נתון לנו ש-T הפיך, ולכן אין ברירה. M חייבת להיות הפיכה, אחרת נוכל להראות שהגרעין של T שונה מ-0, כלומר ש-T עצמו לא הפיך בסתירה לנתון. ולכן אין ברירה, M מטריצה הפיכה. עכשיו נגיע לכיוון השני. הפעם נתון ש-M הפיכה, ואנחנו רוצים להוכיח ש-T הפיך. אז אנחנו יודעים ש-T הוא אופרטור מביא ל-V, ולכן מספיק להוכיח או חד-חד ערכי או על. זוכרים באופרטור חד-חד ערכי, אם ורק אם על. נוכיח אחד מהם, אוטומטית נקבל גם את השני, ולכן נקבל הפיכות. מה אנחנו נוכיח? אנחנו נוכיח חד-חד ערכי. איך מוכיחים חד-חד ערכי? ניקח מטריצה כלשהי בגרעין של T, ונראה ש-A שווה ל-0, וזה יגיד לי שקר T שווה 0. קר T שווה 0? נכון, T חד-חד ערכי. טוב, אז בואו נראה. A שייך לקר T, אז T של A זה 0. T של A שווה ל-0, אבל T של A לפי ההגדרה זה MA. קיבלנו פה M, A שווה 0. רגע, מה אנחנו יודעים על M? אנחנו יודעים ש-M מטריצה הפיכה. לכן בואו נכפול את השוויון MA שווה 0 ב-M מינוס 1. היא קיימת כי M הפיכה. נכפול ב-M מינוס 1 מצד שמאל, ונקבל M מינוס 1 עם M נותן I, נשאר עם A, M מינוס 1 כפול 0 יישאר 0, במילים אחרות נקבל A שווה 0. כלומר, לקחתי A בגרעין של T, והראיתי שאם M הפיכה, A חייבת להיות 0. מסקנה, זה בדיוק אומר שקר T שווה ל-0. ואם קר T שווה ל-0, זה אומר ש-T חד-חד ערכי, ובגלל שהוא אופרטור, הוא גם על, ולכן הפיך. זהו, עכשיו נעבור לסעיף ב'. אנחנו עדיין עם אותם נתונים.
V זה המטריצות, M מטריצה נתונה, T של A שווה ל-M כפול A. מה יש לנו בסעיף ב'? בסעיף ב' אומרים לי N שווה ל-2, כלומר M שייכת למטריצות 2 על 2, שונה מ-0, אבל לא הפיכה. אנחנו רוצים להוכיח שהמימד של התמונה הוא 2. אתה מציע שתיעל, מטריצות 2 על 2, מימד התמונה 2, העתקה על. זהו, זהירות, ממש לא, לא לשכוח. M היא אכן מטריצה 2 על 2, אבל V יהיה R2 על 2, כלומר דין V שווה ל-4. כדי לקבל העתקה על, אני רוצה שמימד התמונה יהיה המימד של V, והמימד של V הוא 4, לא 2. לא להתבלבל, זה מאוד מבלבל. יש לנו מטריצות 2 על 2, אבל המטריצות המייצגות הן 4 על 4. לא לשכוח. כל הזמן אני אזכיר, כי כל הזמן זה מבלבל. אם כך, T לא אמור להיות על, ויתרה מזאת, זכרו, אמרנו שאם M לא הפיכה, הוכחנו כבר בסעיף א', אם M לא הפיכה, T לא הפיך, כי זה הולך ביחד. ולכן T לא הפיך, T גם לא על. טוב, אז בואו נראה את הפתרון במקרה הזה. אנחנו רוצים להראות שאם T לא הפיך, כלומר לא על, מימד התמונה הוא לא 4. אז מה יכול להיות מימד התמונה? הוא יכול להיות 3, 2, 1 או 0. התרגיל הזה אומר, רגע, אנחנו לא נקבל תמונה 3 ממימד 3 וגם לא תמונה ממימד 0. אנחנו נקבל תמונה ממימד 2. מעניין. בואו נראה איך זה עובד. אז בואו נסמן את M להיות אלפא, בטא, גמא, דלתא, כי אין לי מושג מי זאת המטריצה M. מה אני כן יודעת עליה? שהיא שונה מ-0 ולא הפיכה. אז אם היא שונה מ-0 ולא הפיכה, אז הדרגה שלה היא 1. היא לא 0 כי היא שונה מ-0, היא לא 2 כי היא לא הפיכה. לכן זו מטריצה מדרגה 1. מה זה אומר? זה אומר שהשורות שלה תלויות לינארית. לכן, אם M שווה לאלפא, בטא, גמא, דלתא, למעשה אפשר יהיה לכתוב את M בצורה הבאה. השורה השנייה היא כפולה של השורה הראשונה. כלומר, קיים X ב-R, כך שגמא דלתא יהיה שווה ל-X פעמים אלפא, בטא. השורה השנייה היא איזשהו X פעמים השורה הראשונה. ואז M נראית ככה, אלפא, בטא, X אלפא, X בטא. אבל רגע, יש מצב שאלפא, בטא בכלל שווה ל-0. אנחנו הרי לא יודעים מי זאת המטריצה M. אם אלפא, בטא, בכתיבה הזו, אלפא, בטא לא שניהם 0, אבל אם במקרה אלפא, בטא כן 0, מה זה אומר? אם זאת שורת אפסים והמטריצה M שונה מ-0, זה אומר שגם הדלתא שונה מ-0. אז אם גם הדלתא שונה מ-0, אנחנו נוכל לקבל מטריצה שונה מ-0, שפה יהיה כתוב 0, 0 ושורה מסוימת. כך או כך, זכרו שהפרמטרים שכתובים בשורה הראשונה ובשורה השנייה, לא הכל 0, כי המטריצה M היא מדרגה 1. מה שאנחנו נעשה בשביל ההמשך, אנחנו נטפל רק במקרה שנראה ככה. נסתפק במטריצה הזאת, כמובן שכל השיקולים וכל החישובים יהיו אותו דבר, אם המטריצה תיראה 0, 0, גמא דלתא, כשגמא דלתא לא שניהם 0. זה בדיוק אותם שיקולים. אם כך, נחשב מטריצה מייצגת לפי בסיס סטנדרטי, E של R22. שוב, למה עוברים למטריצה מייצגת? כי אנחנו לא יודעים מי זה M ואיך נראית המטריצה, ואנחנו רוצים את מימד התמונה. ולכן במטריצה מייצגת זה מאוד פשוט. בונים מייצגת ומחפשים דרגה. אז בואו נעבוד עם מטריצה מייצגת. טוב, אז כאמור, זו הייתה המטריצה שאיתה אנחנו עובדים, אלפא, בטא, X, אלפא, XM, בטא, מטריצה מדרגה 1, שונה מ-0, ולכן נתחיל לחשב את המטריצה המייצגת. אנחנו נעבוד לפי ההגדרה. יש לנו פה הרבה מאוד אותיות, זה מאוד מאוד מבלבל. לכן במקרה הזה עדיף לעבוד פשוט לפי ההגדרה. מה זה T של E1? זה M כפול E1. הנה המטריצה M והנה המטריצה E1. אנחנו עם הבסיס הסטנדרטי של המטריצות 2 על 2. אז מה יש לנו פה? M כפול המטריצה הזאת נותן לי אלפא X אלפא, העמודה הראשונה ועמודת אפסים. הנה. עכשיו נחשב גם את T של E2. מה זה T של E2? M כפול E2, הפעם יש לי קודם עמודת אפסים ואחרי זה העמודה הראשונה. הנה.
T שלי 3, זה M כפול המטריצה הזאת, עכשיו אני רוצה את העמודה השנייה, בטא x בטא, ואז עמודת אפסים, הנה. ו-T שלי 4 יהיה שווה קודם עמודת אפסים נקבל, ואחרי זה את העמודה השנייה. זהו. עכשיו, את אלה לכתוב באמצעות המטריצה הבסיס הסטנדרטי, זה כבר מאוד פשוט. אלפא 0 x אלפא 0. ככה כותבים את המטריצה הזו באמצעות הבסיס הסטנדרטי. ולכן נקבל שהמטריצה מייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי היא אלפא 0 x אלפא 0, העמודה הראשונה. 0 אלפא 0 x אלפא, 0 אלפא 0 x אלפא, עמודה שנייה, וכן הלאה. מזה מקבלים את העמודה השלישית, ומזה את העמודה הרביעית. ושוב, שימו לב, לא לשכוח, המטריצה המייצגת היא 4 על 4. המטריצה M היא 2 על 2. זהו. עכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו יודעים שמימד התמונה שווה לדרגה של המטריצה המייצגת. צריך לחשב את הדרגה של המטריצה הזו. איך מחשבים? בואו נדרג. זאת המטריצה המייצגת. שימו לב, אני מדרגת רק בשביל לחשב דרגה. המטריצה המייצגת היא זאת. הדירוג זה רק כלי לוודא מה הדרגה של המטריצה שכתובה לי פה. אז מה אנחנו נעשה? אפשר מאוד בקלות לראות שאני יכולה לאפס את השורה השלישית באמצעות השורה הראשונה, ואת השורה הרביעית באמצעות השורה השנייה. לכן נעשה R3 מקבל R3 פחות XR1, R4 מקבל R4 פחות XR2, והנה מה קיבלנו. וזוכרים? אלפא ובטא לא שניהם 0, כי המטריצה M שונה מ-0, ולכן קיבלנו כאן, בגלל ש-M שונה מ-0, אנחנו מקבלים שאלפא בטא לא שניהם 0, ולכן הדרגה של T לפי E היא 2, כלומר מימד התמונה הוא 2. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם עוד כמה תרגילים. תודה רבה.